חדשות ספורט, יום שישי 7 במאי, משחקי הליגה הלאומית היום. עפולה הפסידה 1-2 לעכו. רעננה ניצחה 2-0 את כפר קסם. נוף הגליל ניצחה 5-0 את אכסאל. נס ציונה וביתר תל אביב נפרדו בתיקו 2-2. מכבי אחי נצרת הפסידה 0-2 לכפר שלם. כפר שלם ירדה לליגה השלישית. רמת השרון הפסידה 0-1 לראשון לציון. הפועל ירושלים ניצחה 1-0 את הפועל רמת גן. הפועל אום אל-פחם ניצחה 2-0 היום את הפועל פתח תקווה. שבוע שעבר כבר עלו לליגת העל נוף הגליל והפועל ירושלים. כדורגל, אתמול הפילו לגמר הליגה האירופית מנצ'סטר יונייטד וויה ריאל. מנצ'סטר יונייטד הפילה למרות הפסד באיטליה במשחק הגומלין 3-2. במשחק הראשון ניצחה מנצ'סטר יונייטד את רומא 6-2. אז גמר הליגה האירופית יהיה בין מנצ'סטר יונייטד לויה ריאל. אתמול וויה ריאל הפילה לגמר הליגה האירופית עם 0-0 במשחק החוץ מול ארסנל. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה אילת להפועל ירושלים 79-96. ונס ציונה ניצחה את נהריה 105-91. עד כאן של ספורט שבת, שלום לכולם, להתראות.